על מתיחה של ההמסטרינג, פגיעה בשריר ההמסטרינג, המסטרינג סטריין. אז אם יש לנו, הם נמצאים מאחורי הירך של ההמסטרינג כאן, הם עוזרים לפלקציה של הברך, והם יכולים להיפגע, נגיד באנשים רצים. המשמעות של זה היא שיכולה להיות רגישות ונפיחות בחלק האחורי של הברך, ויהיה כאבים כשעושים פלקציה, כשעושים כיפוף של הברך נגד התנגדות. הטיפול הוא בעיקר שמרני, סימפטומטי, עם פרייס, פרוטקשן, אייס, פרוטקשן, רסט, אייס, קומפרשן ואלוויישן, ותרגילים שבסופו של דבר ככל שהכאבים עוברים אפשר לעשות יותר ויותר, תרגילי מתיחה ודברים כאלה, ולאט לאט לחזור לפעילות. יכול לקחת כמה חודשים עד שכל הסיפור הזה נפתר, אז צריך להיות סבלניים. זהו.